אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. אז המן בן עמדס הגוגי ונעשהו וישם את כיסא מיד כל השרים אשר איתי ככל עבדי המלך אשר בשער המלך קראים ומשתחווים להמן כי כן ציווה המלך ומרדכי לך להשתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר עש מצוות המלך כי אמרם אלוהים ויהם ולהישמע עליהם ויגידו להמן לרעש יעמדו דברי מרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי וירא המן כי אין מרדכי כי ראי המשתחווה אלי ויאמר להמן חימה ויבז בעיניו ושטיח יד במרדכי לבדי כי יגיד אלי את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מחוז אחשוורוש עם מרדכי בחודש הראשון הוא חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש הפילו פור הגורל לפני המן מיום ליום בחודש 12 חידש אדור ימי המן המלך אחשוורוש יש שני עם אחד מפוזר ומפירות בין העמים בכל מדיני מלכותך ודעשיהם שני מכל עם ויעשה המלך אינם עשים והמלך אין שווה להניחם אם על המלך טוב יקוסיל יעבדום ועשרת אלפים כיכר כסף אשקל על ידי עשי המלאכה להביא על עשי המלך ויעשה המלך אס תבתים על ידי וייתנה להמן בן עמדס הגוגי צעיר היהודים להמן בן עמדס הגוגי צעיר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף אסור לך להמן ועשה זבח כתב בעיניך ויקראו ספרי המלך בחודש הראשון בשל 13 ימי ויקצב כל אשר ציווה המן אלך דפני המלך ירפחי אשר על מדינה ומדינה כי עשרי עמבום מדינה ומדינה כרסברה כי עמבום כי לשני בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך שנשלי הספרים ביד הרצים אל כל מדיני המלך להשמיד להרי כל יעבד את כל היהודים מנער ויד זקן תח ונשים מביאים אחד בשל 13 בחודש 12 בחודש אדר ושל עולם לא וייס תעשו שגן הכסף ונעשה לנדוס בכל מדינה ומדינה גלוי לכל עמים להייס עתידים ליום הזה הרצים יוציאו דחופים מזרח המלך יעדוס ניתנו בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נובע